ציור קיר בכניסה לשוק מחנה יהודה, רחוב אגריפס, רחוב הראשי. אפשר לראות מי יכול להגיע למטה, פיתות, דברים ירושלמים, שומים, חמסה חמסה, מלל על בננו, ולמעלה יותר גם שוק קרדוק ושכונה למעשה ירושלמית שיכולה להיות בכל מקום. למעלה אפילו אותה איש שנותן בראש, יוצר לו אבק, קצת התקוטטות קטנטנה. אז זה למעשה הכניסה, חוב אגריפס, רחוב הראשי, או שמואל ברוך, צמוד אלינו. שוק קניון, לשעבר, היה כבר אגריפס 88. שיפצו, שימרו למטה במיוחד, שהיה קצת מצחין וקצת לא מרח טוב ולשון המטה. מפה זו ההתחלה של השוק. ומכאן ממשיכים ל... סימה, סמי. כל הצד הימני נחלאות. נחלאות ולוויות, בקיפקש. רחוב בית יעקב, שכונת בית יעקב. זו ההתחלה.